שלום, ועכשיו בוא נשחק לנו survival games. להיכנס להכי קצר שאנחנו יכולים על הרגע הזה. חסר לך משחק אם אתה עכשיו עושה לא מגיב, אני אהרוג אותך. מספיק, תעשה 0. שלום וברוכים הבאים לסדרה החדשה שלנו של ציור ב-iPixel. המשחק שלנו להיום הוא survival games. אבל לפני כן אני רוצה להגיד לכם, עמית, בוא עמית. עמית, נו כבר. מה? הנה עמית. כן. תגיד מי אתה? ואני בן, תסתכלו על הסקין שלי. כן. ועכשיו, לפני שנתחיל לשחק את המשחק הטוב בטירוף הזה, אני נרצה להראות לכם משהו. בוא אחריי עמית. כן, חשוב לציין שהשרת הזה הוא ממש שווה להוריד אותו. אלה שמכירים את iPixel, אני מאמין שרוב הצופים מכירים את השרת iPixel, מכירים אלה שלא. זה שרת ממש טוב, עם המון משחקים. ועכשיו אנחנו רוצים להראות לכם משהו. זה האזור הראשי של iPixel. כן, שניסה לכל משחק שאי פעם נוצר ל-iPixel. יש לי קצת להגיד שזה לא מעלה לי את הכל, אבל בואו נגיד לכם שיש סרטון אחד שיש סיכוי שעמית לא יהיה בו, שזה העולם הזה שאני אראה לכם בסוף הסרטון. אז בואו נחזור עכשיו ל-survival ונקרא לאחרים האלה את הצורה שהם יקראו לנו. כן, המטרה במשחק הזה פשוט לקרוא על החברים שלך את הצורה ולפתוח תיבה. זאת אומרת, אתה צריך למצוא צ'סטים, ואתה צריך להוציא משם דברים שווים, שאתה תוכל להרוג אחרים, ותוכל להגיע לדאט'מאץ'. מי שלא יודע, הדאט'מאץ' זה הקרב האחרון. כששתיים שנשארו, השלישייה שנשארו, אז הם צריכים להרוג אחד את השני, לא, אני חושב שזה השתיים שנשארו. לא, זה השלישייה ובוא עמית. אוקיי. בוא עמית, בוא ניכנס כבר למשחק. אני באה, מה אתה רוצה? אוקיי, אז אתה יודע למה אני אכנס? אל תיכנס לזה של עם השמונה אנשים. תיכנס. הספקת להתכנס עמית? כן. אוקיי, זה אחד מהלובים, יש 1.5 מיליון סוגים של לובים. אוקיי. בן, איפה אתה? אני פה. אוקיי. איפה? מה קרה? פעם שלישית כבר שאתה עיוור. כן, זה... אני לא יודע, יש איזה באג שאני לא רואה אותך, אצלי אני לא יכול לראות אותך, יש איזשהו באג שלרגע אני לא יכול לראות אותך. אני שונא את המפה הזאת. ברצינות, המפה הזאת. בפרק הזה, אם תעברו את 5 לייקים, כי בכל זאת סרטון ראשון, אנחנו בפרק הבא נראה לכם אחלה של הפתעה. כן, אנחנו רוצים לראות הרבה צפיות ולייקים, אז זה מאוד ישמח אותנו, וזה מאוד יעזור לנו. אוקיי, אז בוא נקרא להם את הצורה ונכפכף אותם. אוקיי, זה עוד מעט נתחיל, אז תהיה מוכן. ויעזים לדרך. טוב, יש לי דג. אוקיי, יש לי גרזן מאבן. אני מסדר את האינבנטורי שלי, אוקיי. אוי, רצינות. אוקיי. הרגתי מישהו. אז כן, בוא נמצא שם צ'סט, אני רץ אליה. איפה אתה עמית? אני לא רואה אותך. שנייה, אני רוצה לרוץ על הצ'סט הזאת. קסטמר! שיט, מנסים לרצוח אותי! עמית, איפה אתה? מהר, תגיד לי. לא, תעזור לי. אני בורח. איפה אתה? עמית? כן, רגע, אני בורח. איפה אתה? תענה לי, יש לי סטון סוורד. הנה, אני רואה אותו, עמית, אני מחזיק סטון סוורד ביד. כן, אתה מחזיק. אז יאללה, בוא נכפכף אותו. יאללה, אז סרחה ותהורג את החבר שלי. משום מה, כשאתה לא מצלם אף סרטון, כאילו, אין לך מזל והורגים אותך הורגים אותך ממש מהר. וכשאתה מצלם סרטון, אתה לא מת בכלל. אני יודע, יש לי כישרון. מה איתי? עשיתי את הדבר הזה עם הראנינג. אוקיי, עמית, תגיד לי תודה רבה. ועמית, יש לך במקרה איזה שיקוי XP לתת לי? אני חייב אחד. לא. אבל אני אוכל פה דג.
עמית, הנה אתה. יש לך ארמור לתת לי? לא, יש יש לי רק... לי נעליים לתת לך. אבל אני לא צריך... אוקיי. נעליים מצ'יין. כן. אוקיי. עכשיו עמית, בוא אחריי להר הזה, אני מכיר אותו. אדם. יש לו דיימונד סורד, יש לו דיימונד סורד. לא, שיט. למה התעסקתי איתו? יש לי לבל אחד. עמית, תשמור עליי. הרגנו אותו? כן. עמית, תשמור עליי. איך אנחנו אדירים? עמית, תסתכל מה יש לי. זה אף פעם... עמית, עוד מישהו מגיע אלינו. זה אף פעם לא קרה לנו. זה אף פעם לא קרה לנו, מי בטח. ירביץ לי? לא יודע. לברוח, 1.5 מיליארד אנשים מגיעים לכאן. תמיד ש... עמית, מתתי, תברח. עכשיו אנו נצפה בעמית. שנייה, אנחנו צריכים... אוקיי. עכשיו אני רוח, הוא לא רואה אותי, הוא לא יודע שאני רואה כל מה שהוא עושה. יש מאחוריך 1.5 מיליארד אנשים. אוקיי, עמית, אתה יכול... לא, עמית, מכוונים עליך קשת. אוקיי, אז... עמית, יש שם מישהו, הוא בא להרוג אותך, אני יודע, אני בורח. יופי, מצוין. איזה מוזל שהבן אדם הזה חרא של צלף. טוב, יאללה. עמית, יש שם צ'סט. איפה? בכיוון לא, השני, מאחוריך. פתחתי אותה. פתחת אותה טוב. הופ, יש פה... ברצינות. עמית, באים אליך. אוקיי. לא באים אליך, עמית, אתה יכול להירגע. עמית, אתה יכול לעשות את זה. עוד 2 אנשים ויש דף-מאץ'. אתה חייב לשרוד את הקרב הזה. אתה חייב לשרוד את זה. אתה חייב, אני דורש ממך. אני אנסה כמה שאפשר. אם אנחנו חייבים להראות להם את הדף. 4 אנשים. עמית, אני אגיד לך עוד, יש עוד אחת. זה הסיכוי שלי. יש לך סיכוי, יש לך אחלה של סיכוי. אני מקווה. אני אומר לך, יש לך... אופה, יש כאן מישהו שמת. אז תפוס את הדברים שלו. יש לי... עמית, אתה חייב לשרוד את זה, אנחנו חייבים להראות להם על הפרק הראשון את הדף-מאץ'. אני לא מוכן לוותר על זה, אנחנו חייבים. עמית, אסור שתהיה איזושהי עמית עכשיו. אסור. אתה חייב לנסות... יש עוד 2 אנשים, רק עוד אחד. תברח, עמית, תברח משם. תברח מהאזור הזה, לא משנה מה. רק אם אין להם כלום תהרוג אותם. אבל יש להם, אני בטוח על זה. לא, זה פלייס, זה כולל אני. הנה, הדף-מאץ' מתחילות 30 שניות. באמת? מתחילות 30 שניות, זה כתב לי משהו. הנה, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, פעם ראשונה שאני בדף-מאץ', 10, יואו. 9, 8, 7, 6, 5, יאללה. 4, 3, 2, 1, צא לדרך. אוקיי, אז עמית, ככה הדף-מאץ' נראה. הבה נראה את המתמודדים שלך. אוקיי. יש לי אחד סנואובול. זה מאוד יעזור לו. בואו נראה את המתמודד השני שלנו. המתמודד השני שלנו מתאבד. אומייגוד, יש לו סטון סוורד. עמית, אין לך סיכוי לקחת את שיט. מצטער עמית, אבל מה אני אגיד לך, זאת האמת. יואו. פאק. אוקיי, אז זה היה הפרק שלנו. מצטער על הכללי ילדים. יש ילדים קטנים שצופים על זה. אוקיי, אז... לא קיללתי, מצטער על הכללה. אז... סיונה, ביי. להתראות.